מי האיש החפץ חיים מתן אוהב ימים לראות טוב? מי זה שהחפץ חיים אוהב ימים, אומר על דוד המלך? לראות טוב, תראה את הטוב, תראה את הטוב. גם אתה לפעמים נמצא בהרגשה שאתה נמצא בגלות, לא בבית שלך, לא במקום שהיית רוצה להיות. אז תדע לך שמתברך פודה אותך, הקדוש ברוך הוא פודה אותך עכשיו. אתה לא יכול לדעת איזה מה חטאת פעם בעבר. הוא גם יודע מה חטאת בעבר, לא נדבר על הגלגולים הקודמים, על הגלגולים האלה. גלגול הזה עכשיו, מה חטאת, דברים עשית. חשוב גויות, עריות, דברים, שבת, מחלל שבת חייב סקילה. מחלל שבת חייב סקילה. נסע בשבת ומזיד חייב סקילה. איך יפדה את זה? איך יפדה את זה? אז מה בורא אומר? תשמע, אני רוצה לנקות אותך שתגיע נקי אחרי 120. יש עבירות, אומר הרמב"ם, עשה תשובה והתכפר. יש עבירות, אומר הרמב"ם, עשה תשובה ויום הכיפורים תולה, יגיע יום הכיפורים יכפר לו. יש עבירות, צריך גם תשובה ויום הכיפורים תולה. ומה צריך אחרי זה רואי? איסורים שיבואו עליו.